שלום חברים, אני רוצה לדבר ממש ממש בקצרה על מושג שכולם אוהבים לדבר עליו, הוא נקרא שמור פנים. הרבה פעמים אני רואה אנשים אומרים שמור פנים, שמור פנים, שמור פנים. מה זה שמור פנים? שמור פנים זה זה? מה זה שמור פנים זה זה? לעמוד עם הידיים פה? מה זה שמור פנים? לעמוד עם הידיים עוד יותר גבוה? או אולי לעמוד ככה? אולי לעמוד ככה? מה זה שמור פנים? רבותיי, שמור פנים, אתה יכול לעמוד עם הידיים כאן, כאן, אתה יכול לשים את הידיים כאן, אתה יכול לשים את הידיים כאן, אתה יכול לשים את הידיים כאן. אין שום קשר בין זה לבין שמור פנים, אלא קשר עקיף. שמור פנים, אני אגיד לכם, הוא מתחיל בדבר אחד מאוד מאוד חשוב, דבר אחד עיקרי, בעיניים שלך. בקודם כל, לראות, להבין מה אתה רואה, להבין מה מאיים עליך. זה דבר ראשון. אם אתה לא מסוגל לזהות מה האיום שעומד מולך, אתה יכול לשים את הידיים פה, פה, לחסות את עצמך, לשים כפלסט, זה לא יעזור לך. זה דבר ראשון. דבר שני, שמור פנים מתחיל בהבנה של טווח. איזה טווח עומד האיום מולי? אם הבן אדם עומד קרוב, האם הוא עומד רחוק? זה משתנה. ברגע שבן אדם עומד קרוב, אז כמובן המנח של הידיים משתנה. ברגע שהוא עומד רחוק, המנח של הידיים משתנה. צריך להבין את שני הדברים. דבר שלישי, האם אתה מבין ששמור פנים קשור לפוזיציה יחסית? אתה יכול לעמוד עם הידיים פה. אם האדם יעמוד, יעשה לך דבר כזה, תרים את הידיים, הופ, הוא קופץ, הוא שינה פוזיציה, עכשיו הוא מגיע מפה. מה זה משנה שהידיים שלך פה? אתה תקבל מכות. שמור פנים זה המון המון דברים. שמור פנים זה קודם כל להבין. להבין את מה שאמרתי. לראות, להבין טווח. לדעת לשלוט בטווח, לדעת באיזה טווח האיום עומד מולי, להבין שיש שינוי פוזיציה, שינוי זווית, מה שנקרא שינוי זווית, פעם אחת הוא פה, פעם אחת הוא פה. רבותיי, הדברים האלה, כל הדברים האלה יחד זה שמור פנים. נכון, אני לא אומר שים את הידיים בכיסים, אבל כשעומד מולך משהו במרחק של מטר, האם הידיים שלך יהיו פה, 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 או פה, הידיים מפה לפה יעשו יותר מהר את הדרך מאשר היד תעשה את המסלול הזה. לעמוד עם הידיים פה, זה נורא נורא נחמד. זה חלק קטן מהעניין. הרבה פעמים אתם תראו מתאגרפים עומדים עם הידיים שלהם פה. הם עומדים עם הידיים שלהם פה. אתם תגידו מה? הם לא שומרים את הפנים. רבותיי, אני לא אומר שזה נכון, אבל הרבה פעמים עושים את זה כמה סיבות. הם מגנים על עצמם עם הכתפיים. דבר שני, הם מורידים את הידיים למטה. כמו ש... כדי להוריד את מרכז הכובד. כשמרכז הכובד נמוך, יכולים לעשות הרבה דברים כאלה. הרבה פעמים אתם תראו שהם שמים יד אחת פה, יד אחת פה. מה, הם פתוחים פה? לא. יש כתף. הם יכולים לשחק עם הגוף, לתפוס את המכה. הם עדיין שומרים פנים. הרבה פעמים תראו שהם מורידים יד. הם מורידים יד מהסיבה הפשוטה. הם עושים לך דרור, הם פותחים לך מסלול, כאילו מציירים לך דרך כדי שתלך. ואז כשתלך, תקבל קאונטר. תקבל קאונטר. מושכים אותך פנימה. הרבה פעמים מורידים את היד הזאת כדי שתלך מפה. כדי שיתנו לך מצד שני. כדי שיתנו לך מפה. המושג להחזיק שמור פנים ולהתכוון לזה שהידיים עומדות פה, נורא נחמד. כשאתה עומד עם הידיים פה, כל... ואתה עומד בצורה הזאת, כולך פתוח. זה שונה מאוד מאשר לעמוד פה, מאשר לעמוד פה. רבותיי, שמור פנים, מושג מאוד מאוד כללי, שרוב האנשים פשוט אין להם מושג על מה הם מדברים. תודה.